הבוקר, היום הראשון לשנת 2023, התקיימו טקסי חילופי השרים המסורתיים במשרדים השונים, טקסים שלוו בעקיצות בין השרים היוצאים לנכנסים, וזאת על רקע המתיחות בין הקואליציה לאופוזיציה החדשה. בנקודה הזאת מצטרף אלינו פרשננו הפוליטי יעקב ברדוגו, הרבה מאוד עקיצות, אבל היה שם גם רגע קטן של פרגון. היו הרבה מאוד עקיצות בין חלק מהשרים, אבל את מדברת על בצלאל סמוטריץ' ואביגדור ליברמן. מדהים ומפתיע, אבל לא שונה מכל התקופה האחרונה. בצלאל סמוטריץ', יש לנו בצלאל סמוטריץ' חדש, בצלאל סמוטריץ' שלא מתקופת מערכת הבחירות, לא מהשנים האחרונות, בצלאל סמוטריץ' שהולך ומשבח את עומר בר-לב, שיומיים אחר כך פשוט מחרף ומגדף אותו, בצלאל סמוטריץ' שמגן על תאגיד השידור, שהוא ביקש כמה וכמה פעמים לסגור אותו, כנראה בגלל חברים משותפים שקיימים שם. היום התבשרנו שרינה מצליח, כן, שב-12 לא קיבלה אותו, ההליכה שלו לבן כספית, והיום שיא השיאים משבח בצלאל סמוטריץ' את אביגדור ליברמן. יש לומר, בשונה מאוד מההתבטאויות שלו בחודשים האחרונים, נגד שר האוצר ליברמן. נגד, של כל מי שהם היום בקואליציה, שהוא באופוזיציה, הוא קורא לו שר אוצר טוב. עכשיו, זה מביא הרבה מאוד תמיהות בתוך המערכת הפוליטית, בעיקר בקרב השותפים. בצלאל סמוטריץ' מכוון, ויש שאומרים, ואני בכוונה אומר את זה, אני משתמש בשמות, להיות המאותרג הגדול של הממשלה הזו. הוא גם ממשיך את עניין השארת צוות הפקידות הבחירה של משרד האוצר במשרד עצמו. האתרוג הגדול, ואנחנו יודעים, יש שני אתרוגים במערכת הפוליטית, אחד בתקופת שרון לגבי ההתנתקות, האתרוג הגדול, ויש את האתרוג של נפתלי בנט, שלא מזמן. בצלאל סמוטריץ' כנראה מרגיש את החמימות ואת הנעימות של האתרוג הזה, הרבה מאוד סימני שאלה, הרבה מאוד, מה שנקרא, שאלות פוליטיות ונאמרות. אני גם שמעתי גם את יעקב אשר מדבר על כך, ובעצם מבקר את סמוטריץ', ובואו לא נשכח, ביום שישי האחרון, מאמר מרכזי בעיתון מעריב, על דת חדשה, דת החילוניות, והיפרדות מהחרדים, אירוע די גדול, בצלאל סמוטריץ', האם הוא מאותרג שרון, האם הוא מאותרג בנט, בדבר אחד אפשר להיות בטוחים, בצלאל סמוטריץ' מכוון עצמו להיות המאותרג של הממשלה הזו. בוא נשאר עם סמוטריץ' והממשלה הנוכחית, מה האתגר הראשון שעומד בפניהם? יוקר המחיה? תראי, הדבר המרכזי זה יוקר המחיה, יוקר המחיה... מבחינה כלכלית, אנחנו התבשרנו, הלל ביטון רוזן סיפר לנו... כן, על ביקור מדיני ראשון. ביקור מדיני, יש כנראה ביקור המשך בדבוס, נתניהו ושר החוץ אלי כהן ימשיכו כנראה לדבוס, להיות שם, אבל יוקר המחיה מיד, כבר בכניסתם, ביום הראשון לתפקיד, היום יש עליית מחירים, מחר כנראה תהיה עלייה של הריבית שתייקר שוב פעם את המשכנתאות, הבנקים, הם ממשיכים ללחוץ על נוטלי המשפטות. והנטל מורגש על כולנו, כן. הנטל מורגש על כולם. להגיד שאתה תמשיך במערכת הכלכלית של אביגדור ליברמן, לא סוג של בשורה שהציבור הישראלי מצפה לו מממשלה חדשה. לפי טעמי, בצלאל סמוטריץ' שתלינו בו תקוות רבות, ואמרנו שבעניינים אידיאולוגיים זה יש מחלוקת, אבל בעניינים הכלכליים הוא כנראה יהיה בשורה, מתחיל את המסע הזה כהמשך ישיר לאביגדור ליברמן, לא בדיוק הבשורה של ממשלת השינוי.